אוקיי, על שיעור יהדות והורות לפרשת קורח, ולשיעור הזה אני קראתי אפקט הדומינו. אז אנחנו בפרשת המחלוקת, פרשת קורח, ואנחנו נדבר על היום על מה שאני קוראת לו אפקט הדומינו, שזה אומר שזו תופעה שבאה לתאר שכשיש שינוי מאוד קטן לכאורה, של כשעצמו אולי הוא לא מאוד משמעותי, אבל הוא גורר אחריו תגובת שרשרת שמביאה לבסוף להרס מוחלט. אתם מכירים את זה שמסדרים אבני דומינו אחת אחרי השנייה, ואז מפילים את האבן הראשונה, והיא מפילה את כל הקונסטרקשן, זה הופך. אז המחלוקת של קורח שאנחנו היום נפגשות איתה, זה בעצם האבנים האחרונות של הדומינו. זה עוד התחיל קודם. קורח זה הסוף, לא התחלה. קורח זה בעצם הפרשה השלישית שמתארת ברצף את ההרס הזה של האפקט הזה של הדומינו, שבעצם נזקים שנגרמים לנו מלשון הרע. לאן אנחנו מגיעים מלשון הרע? אז האבן הדומינו הראשונה הייתה בפרשת בעלותך לפני שתי פרשות. מרים מרחלת, מדברת על אח שלה, חוטאת בלשון הרע, כתוב ותדבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח. הסיפור היה שישבו אנשים בחברותה, וציפור השומעת, אישה אחרת, מדברת על זה שהבעל שלה ושל חברה שלה החליטו להיות נביאים גם כן. אז היא אמרה משהו כמו מסכנה, עכשיו גם היא תהיה לבד. ומרים שמעה את זה. אז מרים אמרה, אוקיי, צריכים ללכת לדבר עם אח שלנו, כי משהו כאן לא תקין, אנחנו צריכים לעזור לו עם שלום בית. זאת אומרת, הכוונה של מרים לא הייתה כוונה רעה, אבל אנחנו תכף נראה למה בסופו של דבר זה, למה היא נענשה בחומרה כל כך גדולה, לא רק בגלל שהדרגה שלה היא גבוהה של דרגת נביאה, אלא לאן זה לקח. זה פתח איזשהו פתח למשהו היום ונורא, מה שקרה עם מרים. ההמשך, אז זה היה אבן הדומינו הראשונה, וזה התחיל להפיל את אבני הדומינו. אז הבאות שנופלות אחר כך, היו בפרשת של שבוע שעבר, בפרשת שלח לך. רש"י כותב על שלח לך אנשים, למה נשמחה פרשת מרגלים לפרשת מרים? שואלת התורה, למה? אנחנו מסיימים עם הסיפור של מרים בפרשת בעלותך, ומיד מתחילים בפרשת שלח לך עם הסיפור של המרגלים. רש"י שואל למה, והוא אומר, שלקתה על עסקי דיבה שדיברה באחיה, זאת אומרת, מרים נענשה על זה שדיברה דיבה על אח שלה, דיברה לשון הרע על אח שלה, ורשעים הללו, על המרגלים הוא מדבר, ורשעים הללו ראו ולא לקחו מוסר. זאת אומרת, התורה אומרת לנו, אנחנו חייבים להצמיד את שני הדברים האלה אחד לשני, מכיוון שיש ביניהם קשר. הקשר הראשון שרש"י מדבר עליהם זה, ראיתם מה קרה למרים שדיברה לשון הרע. איך זה שראיתם שמרים נענשה בשבוע צרעת, ולא לקחתם מוסר מהעניין, ולא למדתם לקח, ועדיין יצאתם לארץ ישראל, וחזרתם, והוצאתם את דיבת הארץ רעה. איך עשיתם כזה דבר? איך אתם עושים דבר כזה? אז אנחנו רואים שהמרגלים לא עצרו, כשהדומינו מתחילים ליפול, אפשר לעצור אותם, אפשר להכניס יד ולעצור את הנפילה, אפשר לעצור את השרשרת הזאת, לא חייבים לתת לזה להמשיך, אבל הם נתנו לזה להמשיך. לא רק שהם נתנו לזה להמשיך, יש כאן, התחילה הידרדרות מוסרית כזו, בשביל מה? לקדם אג'נדה פרטית משלהם. למרגלים הייתה אג'נדה פרטית משלהם, מפרשים שונים, מדברים על דברים שונים, ודיברנו על זה בשבוע הקודם, אז לא נתעכב על זה היום, אבל אנחנו הבנו שהם מוצאים את דיבת הארץ רעה, והם מבססים את הדברים שלהם על גרעין של אמת. זאת המשפט הראשון שהם מוצאים מהפה זה, ויספרו לו, למשה, ויאמרו, באנו אל הארץ אשר שלחתנו, וגם זבת חלב ודבשי, וזה פריה. זאת אומרת, הם מתחילים בחיובי, כדי לקבל את תשומת לב השמים. הם מתחילים עם גרעין של אמת, הם אומרים משהו אמיתי, ואז מתחילים להלביש עליו שקרים, על, ה, על, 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 על האמת הזה. זאת אומרת, אנחנו לומדים מזה שכדי שדבר שקר יתפוס, חייבים לבסס אותו על גרעין של אמת, אחרת אין לו רגליים. כן.
ועכשיו בפרשת קורח אנחנו רואים איך כל שאר האבנים של הדומינו נופלות ברעש גדול, וכתוב לנו ככה: ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, ודתן ואבירם בני אליאב, ואון בן פלט בני ראובן, ויקומו לפני משה, ואנשים מבני ישראל 50 ו-200, נשיאי עדה, קראי מועד, אנשי שם. כל השמנה וסלטה של החשובים של מחנה ישראל, קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, דתן ואבירם בני אליאב, און בן פלט מבני ראובן, כולם ועוד 250 אנשים מנשיאי העדה, משמנה וסלטה, קמים ובאים למשה. ויקלו על משה ועל אהרון, באים אליהם, אל אהרון ומשה, ויאמרו אליהם, רב לכם, כאילו תפסיקו, מספיק. כי כל העדה כולם קדושים, תפסיקו להתנשא על כולם, תפסיקו להגיד שאתם משהו מיוחד, לא מתאים לנו שאתה המנהיג ואתה הכהן הגדול, זה לא בא לנו בטוב הדבר הזה, כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, אנחנו כולנו קדושים, לא רק אתם, בתוך כולנו נמצא השם, ומדוע תתנשאו? מה אתם מתנשאים עלינו? למה אתם חושבים שאתם שווים יותר? למה לכם מגיע להנהיג ולא לנו? מדוע תתנסו על קהל השם? זו הטענה שבא קורח ועדתו, ובאים בטענות אל משה ואהרון. רש"י שואל, הפסוק מתחיל, ויקח קורח. ככה מתחיל הפסוק. רש"י שואל שאלה טובה, מה הוא לקח? מה זה ויקח קורח? מה לקח רש"י? מה לקח קורח? והוא עונה, לקח עצמו לצד אחר. להיות נחלק מתוך העדה, לעורר על הכהונה. הוא רצה להתלונן על עניין הכהונה, למה הכהונה נתונה רק למשה ולאהרון, למשפחה שלהם, ולא. ומה הוא עשה? הוא לקח את מה הוא לקח, ויקח קורח את עצמו לצד אחר. עד עכשיו כולנו היינו בצד אחד, אבל עכשיו אני לוקח את עצמי לצד אחר, ועוד לוקח איתי עוד אנשים. והוא כותב רש"י, וזה שתרגם אונקולוס והתפלג, מהמשון של מפלגה, נחלק משאר העדה להחזיק במחלוקת. הוא לקח את עצמו הצידה כדי לחלק, כדי לעשות מחלוקת. לעשות מחלוקת, ממש להתחלק, לעשות מחלוקת. התפלגה, לעשות מפלגה, כן? אז ככה מתחילות מפלגות. עכשיו אנחנו לומדים איך מתחילות מפלגות. איך מתחילות מפלגות? מזה שמישהו אחד מרחיק את עצמו מהשאר, ואומר, אני לא כמוכם, אני משהו אחר, לי יש אג'נדה אחרת, אני רוצה משהו אחר. כן? אני בצד אחר. אז הפרשה הקודמת, פרשת המרגלים, אנחנו בעצם פגשנו את הפוליטיקאים הראשונים. המרגלים, הם היו הפוליטיקאים הראשונים. נשיאי השבטים מסלפים את האמת לקדם את האג'נדה הפרטית שלהם. עד היום משתמשים בזה, עד היום פוליטיקאים עושים את זה, כנראה למדו את זה מפה. אבל קורח לוקח את הגועל נפש הזה כמה צעדים קדימה, זאת אומרת הוא לוקח את זה למקום אפילו יותר נוראי. וזה, האמת היא שאני מסתכלת על זה ואני אומרת, זה קצת מוזר לראות, עם של עבדים, הרגע יצאתם ממצרים, כאילו מה לכם ולפוליטיקה? זאת אומרת, איך הגענו לזה בכלל, לפוליטיקה הזאת? אז הדבר היחידי שאני יכולה לחשוב עליו, שכנראה שכשמכניסים למשוואה כוח ושררה, אז מגלים שבבסיס של הכל, לא משנה בני אדם הם בני אדם, לא משנה מאיפה הם באו ומה הם עשו עד היום, והם לא משתנים עם השנים, בני אדם. טובות הנאה אישית, שקרים שנאמרים לקידום העצמי, לקידום ה... זה נעשה אפילו יותר קל עם השנים, זה כבר לא, איך חווה אלברשטיין שרה, הייאוש נעשה יותר קל, כן. כן. אז אם רש"י כותב על המרגלים שהם, שלמרות מה שקרה למרים, והרשעים הללו ראו ולא לקחו מוסר, אנחנו רואים איך אבני הדומינו ממשיכות ליפול, ורמת המוסר הולכת ומדרדרת אפילו עוד יותר. כתוב במדרש תנחומה, ויקח קורח, ואין ייקח אלא לשון פליגה, כן, מפלגה עוד פעם, שליבו לקחו. אנחנו מסתכלים עלינו ואומרים, מה זאת אומרת? מה בעצם המדרש רוצה להגיד לנו? משהו בלב כאב לו, משהו בלב הציק לו,
שגרם לו לקחת את עצמו למקום אחר. זה לא היה משהו שחלטני, זה לא היה משהו הגיוני, זה היה משהו שבלב לא ישב לו כמו שצריך, ברגש לא ישב לו כמו שצריך. אז מה בעצם כאב לקורח כל כך בלב? מה הפריע לו כל כך שבגלל זה הוא קם ועשה מעשה כזה נוראי של לפלג את העם? אז כותב המדרש ככה, על ידי מה נחלק? על ידי אליצפן בן עוזיאל אחי אביו, שנעשה נשיא על משפחתו. מה קורה? שנאמר, ונשיא בית אב למשפחות הקהתי, אליצפן בן עוזיאל, אמר קורח. ארבעה אחים היו אחי אבא, אוקיי? ובני קהת אמרם ויצהר, חברון ועוזיאל. ארבעה בנים היו לקהת בן לוי. ללוי היה בן, קורא לו קהת, ולקהת היו ארבעה בנים. אמרם, יצחק, יצהר, חברון ועוזיאל. אמרם הבכור, זכה אהרון ובניו לכהונה, ומשה אחיו למלכות. מי ראוי ליטול את השנייה ולא השני? השני אמור לקחת את התפקיד הבא. מי השני? יצהר בא אחרי אמרם. אז הבן של יצהר אמור לקחת את התפקיד הבכיר הבא. זה לפי הסדר, נכון? צריכים ללכת. ואני בנו של יצהר, הייתי ראוי להיות נשיא המשפחה, משפחת לוי. ומה עשו אהרון ומשה? והם עשו את בנו של עוזיאל הקטן, אפילו דילגו על חברון, והלכו לעוזיאל, האח הקטן של אמרם, ולקחו את הבן של אמרם, את אליצפן, בן עוזיאל, ועשו אותו נשיא. זה מה שהתורה כותבת, אוקיי? והוא אומר, קורח, והוא, שהוא מתכוון על משה רבנו, עשה את בנו של עוזיאל הקטן, קטן של אחי אבא, האח הקטן של אבא שלי, יהיה גדול עליי. זאת אומרת, הבן דוד הקטן שלי יהיה גדול עליי. לא מקובל עליו. זה עכשיו תורי. אני עכשיו בתור, עכשיו תורי. אני אמור להיות פה. הרי אני חולק ומבטל כל מה שנעשה על ידו. ובגלל שמשה עשה את זה, שהוא שם עליי, את הבן דוד הקטן שלי, להיות הנשיא שלי, בגלל שהוא עשה את זה שאני לא מוכן לקבל את זה, אז עכשיו אני חולק על משה רבנו בהכל. כל מה שמשה אומר זה לא טוב. כל מה שמשה אומר זה לא נכון. כל מה שמשה רוצה לא מתאים לי. למה? כי הוא בא לי לא טוב עם העניין הזה. הוא דילג עליי. דילגו עליי וזה לא מוצא חן בעיניי. ולפיכך הייתה מחלקתו. זה מה שמסביר לנו מדרש תנחומה. לא בא לו בטוב העניין הזה לקורח. זאת אומרת, סליחה? תרפי אותי מה שמה, אוקיי. צירפתי היא. מה הוא אומר? כל עוד סדר התפקידים חולק לפי מה שהתאים לקורח, זה התאים לו לסדר שלו, שבו הבכור מקבל את החלק הטוב, ואחר כך כל השאר לפי הסדר, קורח עוד איכשהו הצליח לבלוע את הצפרדע הזאת, כי הוא אמר, אוקיי, אני מקבל, אמרם הוא האח הבכור, הדוד הבכור, אז בסדר, גם אם אני הייתי מעני, הייתי רוצה להיות משה או אהרון, אבל בסדר, אני מקבל את זה כי הוא יותר גדול. יש תפקידים בכירים, בסדר שיהיה להם. אבל כי הוא חשב שהוא יהיה הבא בתור, אז הוא ירחיקה יפה בסבלנות, ופתאום מדלגים עליו. אמר, זהו, עד כאן. עכשיו זה כבר לא מתאים לי יותר. זה אני לא יודעת. כנראה שהוא לא מתאים קורח לתפקיד, וכנראה דילגו עליו. זה לא משה בוחר את האנשים. לא משה בוחר. אבל אין סדר מסוים שם. כן, אבל אני לא יודעת למה זה נבחר כמו שנבחר, כל מה שאנחנו יודעים זה שדילגו עליו. ואנחנו מהסיפור של מחלוקת קורח, אנחנו מבינים למה עכשיו. כי הוא לא בן אדם שמתאים לתפקיד בכיר, הוא לא בן אדם שמתאים להנהיג, הוא בן אדם עם אג'נדה אישית, הוא בן אדם עם אגו גדול, אז הוא לא בן אדם שמתאים להנהיג. אז כשהתפקיד הגדול הבא של נשיא השבט ניתן לבן דוד הקטן שלו, מפח הנפש שלו היה כל כך גדול, זה כאב לו, זה כאב לו, כאב לו בלב, זה מה שהמדרש אומר, ליבו לקחו, כאב לו בלב, דלגו עליי, והוא פשוט, לדעתי הוא פשוט נעלב עד עמקי נשמתו, הוא חיכה יפה בסבלנות לתורו ודלגו עליו, וזה מעליב, זה באמת מעליב, הוא רצה כבוד, וכשהוא לא קיבל את הכבוד בדין, הוא החליט לקחת אותו בכוח,
זה מה שהוא עשה. כלומר, אני נחס לעצמי את מה שאני חושב שמגיע לי בכוח. לא נותנים לי את זה בטוב, ייתנו לי את זה ברע. אדם בעצם רואה את הכוונות של הלב שלו עצמו. הרבי לובביץ' כותב שהטענה של קורח, שהוא בא וטען כנגד משה ואהרון, כל העדה כולם קדושים, הוא בעצם טבע שוויון מוחלט בין בני ישראל, בין כל בני ישראל. הוא רוצה שתהיה אחדות מושלמת בין כל חלקי העם. אבל זאת לא באמת טענה אמיתית. עוד פעם, זה כמו עם המרגלים, זה לא טענה אמיתית. זה רק טענה של תחפושת, זו טענה שנועדה לקומם ולעורר אנשים שהם לא יהיו מרוצים מהמצב שלהם. כי זה על גרעין של אמת, יש כאן גרעין של אמת, אבל הוא עיוות עוד פעם את המציאות קורח לצרכים של עצמו. בדיוק כמו שעשו המרגלים. כי האמת היא שקורח הוא לא רוצה להיות כמו כולם, הוא לא ביקש אחדות, הוא לא רוצה להיות שכולם יהיו שווים, הוא רוצה להיות הנשיא. הוא רצה להיות מעל כולם, הוא לא רוצה להיות שווה. הוא לא אמר, רבי מולד שאומר, כולם קדושים, זה תביעה לשוויון מוחלט, לאחדות מוחלטת, כולנו שווים. כולם קדושים, כולם שווים. אבל זה לא מה שהוא רצה. הוא רצה להיות מעל. אני רוצה להיות נשיא וכולכם מתחתיי. הוא לא רצה שוויון. הוא לא רצה כולם אותו דבר. הוא לא רצה את זה. כשהוא בעצם רצה להתנסה מעל כולם, וכשהוא בא בטענות למשה ואהרון ושאל אותם, למה תתנסו, הוא בעצם גילה מה מסתתר לו בתוך הלב. אני רוצה להתנסה. אז בגלל שאני רוצה להתנסה, אני חושב שכולם רוצים להתנשא. אני בא וטוען נגד כולם שאתם רוצים להתנשא, כי זה בעצם מה שאני רוצה. אז במסכת קידושין כתוב, כל הפוסל במובו פוסל. חסרונות שבן אדם רואה אצל אחרים, אלה החסרונות שלו עצמו. אז כשהוא מעביר ביקורת על חיסרון של מישהו אחר, למה תתנשאו, הוא בעצם מעביר, מגלה לנו את החיסרון האמיתי שלו. את האמת הפנימית שלו. אני זה שרוצה להתנסה. אני זה שרוצה להיות נשוי, מושא מעל כולם, אבל אני בא בתרמית ואומר, כולם קדושים. אני מנסה לסבן את כולם ולהביא את כולם למקום שאני רוצה. הוא לא רואה את זה, כן? כשבן אדם מדבר ואומר את כל הדברים האלה בדרך כלל, הוא באמת מאמין במה שהוא אומר, במיוחד הפוליטיקאים. אם הם לא היו מאמינים כל כך מה שהם אומרים, אנחנו גם לא היינו מאמינים להם. קשה להאמין לאנשים שלא מדברים אמת, או חושבים שלפחות שהם מדברים אמת. אז הדבר היחידי שאנחנו יכולים לחשוב עליו, שבאותו רגע, במקום שהוא עמד, הוא נמצא במקום שבו, כמו שכתוב במסכת נגעים, כל הנגעים אדם רואה חוץ מהנגעים של עצמו. חוץ מנגעי עצמו, את כל הנגעים הוא רואה, הוא רואה את הנגעים של כולם. מה שהוא לא יודע זה שהנגעים של כולם שהוא רואה, אלה הנגעים שלו. כי זה הפוסל במומו פוסל. הוא רואה, אבל הוא רואה את עצמו משתקף, אבל לא מוכן להודות שזה הוא עצמו משתקף, אז הוא עם האצבע החוצה. אתם ואתם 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 ואתם. כן, אבל אתם יודעים שכשבן אדם מצביע על מישהו אחר, יש שלוש אצבעות שמופנות אליו. כן. אז אני חושבת שזה שיעור מאוד חשוב לכולנו כאן לקחת מהעניין הזה, שכשיש לנו תלונות על בני הזוג שלנו, או תלונות על הילדים שלנו, או תלונות על חברים שלנו, או על מה שזה לא יהיה, אז אנחנו צריכים, כמובן, חשוב לשחח וללבן ולהעלות את הדברים, ולפתוח ולדבר וכל, אבל מתחת לכל הדברים לזכור שהתלונה הזו שיש לי היא כנראה משהו שגם יש בי, כי אחרת אני לא הייתי מתלוננת על הדבר הזה, זה לא היה מפריע לי. זה מפריע לי כי זה ישנו בי. זה אותו סיפור של הפוסל במומו פוסל. אם זה מפריע לי אצלך, אז זה סימן שאני מסתובבת עם אותו דבר. אז לא לדבר על הדברים, אבל לפחות לנסות להגיע ממקום של מודעות של כנראה גם אני מסתובבת עם זה. וכנראה גם אני צריכה להסתכל על עצמי שאני באה בתלונה או בטענה או משתפת באיזה קושי או באיזושהי בעיה, לזכור שכנראה גם לי יש חלק בעניין הזה שהוא די דומה. זה לא משהו שהוא רק של הבן אדם השני. יש איזה קו אמצע שעובר בין האשמה לבין התקרבנות. זאת אומרת, יש את
רק כולם אשמים, ורק אני נורא, או אני נורא מסכנה וקשה לי נורא. זאת אומרת, זה או אני אשמה ואיזה מסכנה אני, או כולם אשמים. יש, אלה שני הקצוות. בין זה לבין זה, יש את המקום הזה שבו לוקחים אחריות. לוקחים אחריות. על זה שדברים לא הולכים תמיד כל כך טוב בתוך מערכות יחסים, וכנראה גם לי יש חלק בזה. זה לא רק אשמתו או אחריותו של הצד השני. אז בעצם שביל הזהב הוא הבנה שלשני הצדדים בתוך הקונפליקט או בתוך הקושי יש אחריות. כמה בדיוק אני לא יודעת, אבל יש אחריות לשני הצדדים. כשמדובר על זוגות, אז אני אוהבת נורא להגיד תמיד שלכל אחד יש 100% אחריות על ה-50 שלו. זה... זה כן. 100% אחריות על ה-50 שלו, זה מדויק. כן. אז בתאווה של קורח לכבוד ולמעמד, הוא בחר בפועל לקדם את עצמו על חשבון הרווחה של כל העם. לא עניין אותו שבדרך הוא דורך על כל העם, הוא כאילו, לא, פשוט לא עניין אותו. מה יקרה לכל שאר המיליונים חוץ מה-250 שלו? מה יקרה לכל השאר כתוצאה מהתרגיל הזה שלו? לא היה בכלל ברדאר שלו. לא היה שם בכלל. הוא כותב במדרש תנחומה, ויקח קורח, זה קורח שחלק כנגד משה ומרד, וירד מן כבוד שהיה בידו. היה לו כבוד בידו. הם היו, המשפחה שלו הייתה אחראית על הנסיעה של הקורות, של המשכן. זה היה העבודה שלהם. אבל זה לא היה מספיק טוב בשבילו. הוא רצה עבודה של מישהו אחר. לי לא טוב העבודה שלי, היא לא נראית לי מספיק מכובדת. זה לא מספיק שהוא סוחב את הקרשים של המשכן, כאילו את מה שבונה את המשכן שלה, לא מספיק, לא? לא היה לו טוב, הוא רצה משהו אחר. לשון מרידה, כותב המדרש, שחלק על משה ועל המקום. גם על הקדוש ברוך הוא חלק. כי מי שחילק את התפקידים לא היה משה. אז בעצם כשהוא בא ומתלונן כנגד משה, הוא בעצם מתלונן כנגד הקדוש ברוך הוא. אז בעצם קורח מנצל כאן שעת כושר, במרכאות, כפולה. אחד זה, יש משבר אמון בין העם, לבין משה, אחרי מה שקרה עם חטא המרגלים. אוקיי? משה שלח אותם למשימה, לכו תראו את ארץ זבת חלב ודבש, והם חוזרים, זוועה. ארץ זוועה, ארץ אוכלת יושביה. הם תחזית אגומה לגמרי. אז יש משבר אמון במקום הזה. והדבר השני זה שהמורל של העם נמצא במקום ירוד. למה? כי עד עכשיו הלכנו לקראת משהו, היה לי לכבוד למה לחכות. הייתה איזושהי התרגשות של יצאנו ממצרים, קיבלנו את התורה, הולכים לקראת מדינה ופתאום בום, כל המתח נופל. אין שום דבר. עכשיו אין עתיד. אין כלום. אז זה משבר כפול. אז המדרש מאיר לנו אור על מה שקורה בסיפור הפנימי, מה שאין לנו בתוך החומש עצמו, אבל יש לנו את זה במדרש. זה מילקוט מעם לועז. מספר לנו ככה. בשעה שהודיע משה לישראל מצוות ציצית, אם אנחנו זוכרים נכון, בפרשה הקודמת, פרשת שלח לך, מסתיימת עם מצוות ציצית, שגם יש לה קשר למרגלים, כי הם הלכו לתור את הארץ, ומצוות ציצית זה לא תתור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אז אנחנו קישרנו את זה, אז מספר לנו המדרש. בשעה שהודיע משה לישראל מצוות ציצית, שאלה אשתו של קורח את קורח. זה מקריאה לכם מדרש. איזה חידוש היה היום בישיבתו של משה רבנו? זה הקלפטה, כן? אמר לקורח, מצווה חדשה ציווה אותנו היום, היא מצווה ציצית עם תחלת. אמרה לו אשתו, מצווה של תחלת מה היא? אמר לקורח, כך אמר לנו בשם השם יתברך, שיש להטיל ציצית בכל אחד מדלת כנפות הבגד של 4 כנפות, 3 חוטים של לבן ואחד של תחלת. אמרה לו אשתו, צחוק עושה עמכם זה, שכל יום בא אליכם בדבר חדש שאומר, וכך ציווה לו הקדוש ברוך הוא. מה זה השטויות האלה? הוא עושה לכם צחוק, משה רבן, הוא צוחק עליכם. כל יום בא לכם איזה שגאון חדש שיש לו, והוא אומר לכם שככה הקדוש ברוך הוא אומר. מה זה השטויות האלה? מה פתאום? אין זה אלא מעצמו הוא אומר את הדברים. זה מה שהיא אומרת לו, הוא ממציא.
עצמו. עכשיו, עכשיו שבדה אותו, הוא ממציא בדיות, שקרים. מאחר שתכלת כל כך חשובה, היא אומרת לו, שבחוט אחד יוצאים ידי חובה, אעשה לך עכשיו ולכל האנשים שעמך תליתות שכולם תכלת, ותלכו בפני משה ותאמרו לו, מה הדין בתלית זו? האם היא חייבת בציצית או לאו? ותראה מה שיענה אותך. ומשם תדע שכל הדברים שאמר לכם בדה מליבו. וכך נתן את כל הגדולה לעצמו, שהוא המלך ואת אחיו עשה כהן גדול, ולבני אחיו עשה סגני כהונה. הוא אומר, התרומה לכהן, הבכור לכהן, בעוד שאתם הלוויים אינכם נוטלים אל המעשר ותו לא. היא מחממת אותו. היא מחממת אותו. ומזה עליכם להפריש מעשר ולתת לכהן. לא מספיק ששמו אתכם בקצה, ואתם לא מקבלים כלום. עוד ממה שאתם, הכלום שאתם מקבלים, אתם צריכים גם לתת להם מעשר. תראה מה הוא עשה מהם ואיפה הוא שם אותך. עשה ממך כזה קטן, אתה לא גבר, אתה לא שווה כלום. אתה לא הולך, תקום, תעשה משהו. ועל כל זה עשה עמכם צחוק, שנטל את הלוויים, לא מספיק זה, וגילח כל שעריו שבראשכם. וגם על זה הוא אמר שכך ציווה אותו השם יתברך. והעביר טער על כל בשרכם. וכך אמר שציווה אותו השם יתברך. והנפת אותם תנופה. שנטל כל אחד ואחד מן הלוויים, והיה מניע אותם כלולב לכל רוחות העולם. וכל זה בוודאי עשה כדי לעשות אתכם ללג ולכלס. אני אומרת לו, זה לא יכול להיות שזה השם יתברך, ממציא את כל השטויות האלה. זה הכל משה רבנו עושה את זה, בגלל שהוא עושה ממך צחוק ממך ומהאחים שלך. הוא רוצה לשים אותם, לעשות ממכם קטנים, ולהשאיר אותו ואת אח שלו גדולים וחשובים. בגלל זה הוא עושה את כל זה. אמר לקורח, לא ייתכן שעשה כן כדי לצחוק עלינו. הרי הוא עצמו עשה כן שגילח את שערו, כפי שציוונו. אמרה לו אשתו, מזה שאף הוא התגלח אין להביא ראיה, מאחר שנטל את כל הגדולה לעצמו ואמר, תמות נפשי עם פלישתים. אמר, אעשה ממני צחוק קצת, ובלבד שיעשה את כולם ללעג ולכלס. זה הראש של אשתו של קורח. זאת אשתו של קורח. הוא עובד עליכם. הוא עושה ממכם צחוק. אתה לא גבר, אתה סמרטוט, אתה צריך לקום, אתה צריך לעשות משהו. הוא עושה ממך חוכה והתלולה, ואתה נותן לו, אתה נמושה, אתה לא שווה שום דבר, תקום, תעשה משהו כבר. תקום, תעשה משהו, שיפסיקו לצחוק אליכם כבר. כי כל העדה כולם קדושים, קורח טוען. כל העדה כולם קדושים, הוא בא ואומר למשה רבנו. כולם קדושים. אבל הקדוש ברוך הוא מעולם לא אמר כולם קדושים. המילים של הקדוש ברוך הוא היו, קדושים תהיו. זאת אומרת, הרב חנן פורט כותב, הרש"ר הירש מתייחס לזה ואומר, הנחות היסוד שלו למרד היו כוזבות מלכתחילה, והמסקנות גם הן כוזבות לא פחות. למה? כי כל אנשי העדה עדיין אינם קדושים כולם. הייעוד שלהם להיות קדושים, קדושים תהיו, אך עדיין אינכם קדושים בפועל. כדי לעשות, כדי להיות קדושים בפועל, עליכם לעשות ולהתעלות ללא הרף לקראת הייעוד הקדוש הזה, להגיע למקום הזה שתהיו קדושים. אבל אי אפשר להחליף את המציאות במשהו אחר שהוא לא קיים, אלא להעמיד את זה לנגד העיניים כמטרה. זאת אומרת, המטרה היא קדושים תהיו, זה לא המציאות כולם קדושים. אתה עוד הפעם מבלבל, אתה עוד הפעם מכזב, אתה עוד הפעם מסלט את האמת. אז עוד הפעם אנחנו רואים, כמו בחטא המרגלים, לוקחים גרעין של אמת, מסלפים אותו, ועושים ממנו מה שרוצים. עוד הפעם יש כאן אפקט של דומינו, אבל הפעם האפקט של הדומינו הוא פנימי. מה שעשתה אשתו של קורח לקורח, זה עשתה לו בעצם אפקט של דומינו פנימי. מה זאת אומרת? לקחו גרעין של אמת, והלבישו עליו שקרים, סילפו את האמת, וחזרו עליו מספיק פעמים עד שכבר מאמינים לו. בום, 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 והכל נופל. הכל נופל, כל הבסיס נופל, כל היסוד נופל. למה? כי מאמינים כבר לשקרים של עצמנו גם, לשקרים שלה, לשקרים, לעיוות הראשוני הזה. אז קורח הצליח לקחת את העדה של המתיים, כן? תסבירי את הקטע שלה, מה היא אמרה? חוט חלת. זה היה צריך להיות. יש שלושה חוטים לבנים וחוט אחד חלת. זה מה שאמור להיות? זה מה שאמור להיות. והיא אמרה, היא אמרה, אני כן, ואז תלך, מכאן גם מגיעה הביטוי, תלית שכולה תכלת.
שזה גם סילוף של המציאות. זה עיוות, זה לא באמת. מה זה תלית שוקולד תכלת? אתה לא באמת קדוש, אתה לא באמת טהור. אתה לא באמת קדוש, היא המציאה, כן? היא המציאה. אוקיי? אז קורח הצליח לסחוף אחריו 250 איש, אבל בסופו של דבר יצא קרח קורח. מכאן ומכאן הוא יצא קרח. לגמרי. הרצון הזה, או לצבוע את זה כאילו אני רוצה שכולנו נהיה אותו דבר, אני רוצה שכולנו נהיה שווים, אפילו הרצון הזה הוא לא רצון נכון. לא רק זה, ברגע שאנחנו משווים את כולם מבחינת... לוקחים את הייחודיות מכל אחד, כי כל אחד יש לו את הייחודיות שלו ואת המיוחדות שלו, והשוני שבין כל אחד בעצם עושה את הכל הרבה יותר עשיר, והרבה יותר יפה, והרבה יותר מיוחד, ואם כולם יהיו אותו דבר, אז שום, זה לא מעניין, זה פשוט לא מעניין. הוא ביקש, הוא אמר, למה תתנסו כשמשהו כאב לו בפנים, שהוא הרגיש שמתנסים עליו, אז הוא אמר, למה תתנסו? הוא אמר, למה תתנסו? כי הוא אמר, אני רוצה להתנסה, אני רוצה להיות זה שיהיה גבוה. אבל יש גם התנסות טובה. ואת ההתנסות הזו אנחנו לומדים בפרשה ממשה רבנו. את לא כל התנסות היא התנסות רעה. משה רבנו מנסה לפוגג את הרוחות, מנסה לפוגג את המחלוקת, מנסה ליישר את ההדורים, הוא מבקש לדבר עם דתן ואבירם. הוא לא הולך לקורח, הוא אומר, אני אלך, אני אתחיל מסביב, מהחוליות, מהחוליה הקשה, מהשוליים, מהחוליות החלשות. וישלח משה לקרוא לדתן ולאבירם בני אליה, ויאמרו, לא נעלה, לא באים אליך, לא מוכנים. ורש"י מפרש, וישלח משה מכאן, שאין מחזיקים במחלוקת. זאת אומרת, יש לנו כאן הוראה מהתורה, לא להחזיק במריבה, לא להישאר בתוך מחלוק, בתור איבה. שהיה משה מחזר אחריהם להשלימם בדברי שלום. משה בעצם שלח לקרוא להם כי הוא ביקש לפייס אותם ולדבר איתם בצורה יפה, בצורה נעימה, כדי שלא תהיה מחלוקת, כדי שלא תהיה מריבה, לנסות ליישר את ההדורים. דתן ואבירם עונים בעזות מצח שזה כאילו זה לא להאמין, עונים לו ככה. המעט כי האלה איתנו מארץ זבת חלב ודבש לעמיתנו במדבר, כי תסתרר אלינו גם תסתרר. מאיפה מביאים את זה? אף לא אל ארץ זבת חלב ודבש הביא איתנו ותיתן לנו נחלת שדה וכרם. לא, לא, אמרת, הבטחת, ואתה בסוף לא עושה כלום, כאילו. מי אתה בכלל? שנבוא אליך, לא באים אליך. אבל כשמשה שומע שהקדוש ברוך הוא מתכוון להעניש אותם על, על מה שהם, על איך שהם מתנהגים, הוא אומר ככה, וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, היבדלו מתוך העדה הזו, ואכלה אותם כרגע. כאילו, הקדוש ברוך הוא אומר, עזוב, אין תקנה לאנשים האלה, זו, ותנו לי לסגור עניין, כי זה לא ילך בטוב. אז משה עושה מעשה. ויקם משה, וילך אל דתן ואבירם, וילכו אחריו זקני ישראל. ברגע שמשה קם והלך אליהם, באו איתו גם כל הזקנים. כן. הרבי מלובביץ', דרך אגב, היום כף ח' בסיוון לפני 80 שנה, 1941, 80 שנה, נכון? כן. הוא הגיע לארצות הברית. כי ברח מציפורני הנאצים, זה היה היום שהוא והרבנית הגיעו לארצות הברית. אז הוא כותב, הרבי מלובביץ', ויקם משה, הוא קם, התנסה, והלך אליה מתוך הדרת מלכות, כן? באהבת ישראל העצומה שלו, הוא ניסה ברגע האחרון להציל את הדת קורח באמצעי היחידי שנשאר בידו. מה נשאר לו? לבוא אליהם. אתם לא רוצים לבוא אליי? אני אבוא אליכם, אין לי בעיה עם זה. הוא קם, התנסה, כמו הוא אמר, אדרת מלכות. הוא קיווה שיסעו לו פנים, אני נושא את עצמי אליכם כדי שאתם תיסעו את פניכם אליי. שכאשר יראו אותו במלוא תפארת נשיאותו, אולי יחזרו בתשובה וינצלו מהגורל המר הצפוי להם. זה מה שעושה מעשה, משה. אז כשאנחנו מדברים על התנסות, אז יש התנסות ויש התנסות.
הוא, משה רבנו, מחל על כבודו. הוא מחל על כבודו. הוא לא שיחק משחקי כוח, לא משחקי מעמד, לא אגו, לא מהדברים האלה. כל דבר, מה שהיה לו אכפת זה לאחד בחזרת העם, שלא יהיה מחלוקות בתוך העם. אז כוח יוצר מחלוקת כדי לקדם את האינטרסים הפרטיים של עצמו. אז אנחנו מסתכלים כרונולוגית, עם ישראל קיבל את התורה לא מזמן. בעצם אנחנו בשנה השנייה ליציאת מצרים. יצאנו ממצרים, קיבלנו את התורה, אנחנו מסתובבים, קמים, נעשו ויחנו, ועשו ויחנו. פסח שני, כן, פסח שני. היה פסח שני. היה פסח שני. עוד לא, עוד לא. אנחנו אחרי סיפור המרגלים. לא, אבל הם היו אמורים להיות 40 יום במדבר, לא? מי? בני ישראל. 40 יום הוא היה למעלה, בהר הוא היה 40 יום, הוא היה יותר מ-40 יום, הוא היה 120 יום. לא, כמה זמן הם היו אמורים להיות במדבר, לא? אני לא יודעת, הם היו אמורים להיכנס בשנה השנייה לארץ ישראל. בשנה השנייה. כן. אז הכל מאוד טרי עוד, כאילו, רק יצאתם, רק חוויתם שנה של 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 ניסים, ניסים לא נורמליים, כאילו של של עשרת המכות, חציית ים סוף, אומרים שמה שראתה שפחה על ים סוף לא ראה הנביא יחזקאל בן בוזי, המן, עמוד, ענני הכבוד, עמוד האש, הסלב, המים מנסה לה, כאילו, מה הקטע שלכם? איפה אתם, איך הגעתם מזה להתעסק עוד באגו ובתחכנות ובפלגנות, איך הגענו למקום הזה בכלל? זה שבר נוראי, זה... אז אנחנו רואים שאחר... אבל גם זה התפרקות אולי מהעבדות שהם היו כל הזמן עבדים ופתאום הם היו איכשהו יכולים להביע את עצמם. כן, אבל לאן הגעתם? כאילו, לאן הגעתם? לאן ירדתם? גם הנמוך ירדתם? אז אחת הסיבות שבגללן הלשון הרע שמרים דיברה הייתה כל כך חמורה, זה בגלל שזה היה אבן דומינו הראשונה שלנו, מרים. זה למה זה היה כזה חמור. ומה היה כל כך חמור באבן דומינו הראשונה הזאת? שהמעשה של מרים, שמרים עשתה, למרות שהיא עשתה את זה מכוונה טובה, בעצם המעשה הזה שלה היא הרערה את הסמכות של משה בעיני העם. תוך כדי זה יצא מבלי שיביא... היא לא התכוונה. אבל מפה הדרך כבר הייתה קצרה, כאילו זה התחיל. מפה זה התחיל. עכשיו... זה לא מנסים אותו. כן, הרב אלי מנצור מסביר. אלי מנצור, לא יודעת אם אתם מכירים, שמעתם. גאון. הוא רב של הקהילה הסורית בברוקלין. הוא היה פה. לפני ראש... הוא היה פה לפני יום כיפור. היה לפני כמה, לפני הקורונה, כן. הוא נועם בחסד, הוא גאון אמיתי. אז הוא אומר דבר נורא מעניין. הוא אומר שזאת הסיבה שבגללה המחבלים, המרגלים, כן, הרשו לעצמם להוציא דיבת הארץ רעה. איך אנחנו לומדים את זה? בוא נראה. זה פשוט מעניין הסיבוב הזה. הוא מביא את הדברים של הבן איש חי, רבי יוסף חיים מבגדד. הוא גם כן, הוא היה רב מאוד גדול בעיראק, הוא נפטר בתחילת המאה הקודמת, 1909. מספרים עליו שבזמן שהוא היה רב בבגדד, לא היה יהודי חילוני אחד, לא היה, והוא לא חזר על אותה דרשה פעמיים. הוא כתב מעל 100 ספרים, והוא השפיע לא רק על יהודי עיראק, אלא גם על יהודי הודו ופרס וסוריה. הייתה לו השפעה גם על היהודים שהיו בארץ ישראל. השפעה מאוד גדולה הייתה לו, לבן איש חי. אז הוא כותב ככה, הבן איש חי. הוא מסביר שכשהמחבלים חזרו ותיארו את מה שהם ראו ואת מה שהם חוו בארץ, והם תיארו את הגודל העצום של הכנענים המפחידים,
הם גם הדגישו כמה קטנים הם הרגישו לעומתם, לעומת האנשים הגדולים והעצומים של ארץ כנען. והמילה שהם בחרו כדי לתאר את הקטנות שלהם הייתה חגבים. חגבים זה הרבה, זה כמו הרבה. כתוב בתורה, ושם ראינו את הנפילים, בני ענק מן הנפילים, ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. ושואל הבן איש חי, למה הם משווים את עצמם דווקא לחגבים? למה דווקא להרבה? למה דווקא, מה יש יתוש, זבוב, עכביש, לא יודעת, לטעה, למה דווקא, יש עוד כל מיני חיות קטנות, עכבר, למה דווקא חגב? למה דווקא לזה? הוא מסביר הבן איש חי שאת המשמעות ללמה הם בחרו להשוות שם לחגבים ולהרבה, אנחנו מוצאים בספר משלי. שלמה המלך כותב, מלך אין להרבה. זה מה שכתוב במשלי. מלך אין להרבה ויצא חוצץ כולו. זה מה זה הפסוק במשלי. מלך אין להרבה. מה הוא אומר? מה הוא אומר? להרבה אין מנהיג. הם פושטים ומחלים ללא רסן, ללא גבול, ללא שום סדר, או לפחות לא סדר שנראה לעין. הם לא תחת שליטה של אף אחד, הם לא תחת סמכות של אף אחד, הם פשוט פושטים על הכל כקבוצה ללא מנהיג. אין להם מנהיג, אין להם מלך, אין שליטה. הוא אומר, וזה, אומר הבן איש חי, המשמעות של המילה שבה השתמשו המרגלים. הם הרגישו שאין להם מנהיג כשיר ומתאים. גם הם כמו הרבה המרגלים, גם לנו אין מנהיג. גם אנחנו מסתובבים ככה, פושטים והולכים, זה מה שהוא אומר. כשהם עמדו מפוחדים מול הכנענים האלה, הם התחילו לשאול את עצמם, איזה מין מנהיג שולח ככה את האנשים שלו לבד לכזה מקום? לא מנהיג טוב. הוא המנהיג טוב, הוא לא שולח אותנו לפה. הם מפחידים אלה. אנחנו מה אנחנו? אנחנו לומדים תורה, אנחנו רבנים, אנחנו לא מתאים לנו פה. עם הענקים האלה המפחידים והערים הבצורות. אז אם ככה זה סותר את זה שהם אמרו, סילפו את האמת. הם ביקשו לשלוח. כי אולי הם באמת הרגישו ככה. אז הוא אומר לגבי החגבים, כן, גם אמרנו, יש מפרשים, לא רוצה להיכנס לזה, אבל יש מפרשים שמדברים על זה, שהם היו נשיאי השבטים, והם ידעו שברגע שנכנסים לארץ ישראל, לא יהיו נשיאים יותר, והם רצו להישאר נשיאים. אז גם זה קשור. אז יש כל מיני פירושים. אנחנו כרגע מסתכלים על מה זה גאונות של הבן איש חי. מה המסקנה שלהם? המנהיג שלנו לא טוב. יש לנו מנהיג לא טוב. יש לנו מנהיג חסר אחריות. ואנחנו לא יכולים לתת בו אמון. אנחנו לא יכולים לתת בו אמון. הם איבדו את האמון. או שכנעו את עצמם שלא מגיע לתת לו אמון. הוא אומר הבן איש חי, זו המהות של חוסר ביטחון שלהם במשה רבנו. מפה זה נובע, מהתחושה הפנימית הזאת שלהם, שלהיינו כחגבים. אנחנו סתם קבוצה שאין לה מנהיג ואף אחד לא באמת אחראי עלינו, ואנחנו לא מרגישים שיש לנו גב, שיש לנו על מי לסמוך. הם אומרים את זה לפי דעתי, אולי רוצים לשמוע אותך אחרת, רוצים להוכיח לעצמם משהו. אני לא יודעת, אנחנו רק יודעים איך הסיפור נגמר. אז למרות שהם יודעים ואנחנו יודעים שמשה רבנו קיבל נבואה מאוד ספציפית מהקדוש ברוך הוא שהוא הולך להוביל את העם לארץ טובה והוא יעניק להם ניצחון על המקנען, פעמיים בספר שמות זה מוזכר, פעמיים הקדוש ברוך הוא מבטיח את אותה הבטחה בספר שמות. פעם אחת הוא אומר, ראיתי את עוני עמי אשר במצרים ואת צעקתם שמעתי, ידעתי את מחובה, וארד להצילו מיד מצרים ולהעלותו מן הארץ ההיא אל ארץ טובה ורחבה, אל ארץ זבת חלב ודבש, אל מקום הכנעני והחיטי והמורי והפריזי והחיבי והיבוסי. זה פעם אחת שהוא אומר את זה. בפעם השנייה, ודבר השם אל משה, לך עלה מזה אתה והעם אשר העלית מארץ מצרים אל הארץ אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב לאמור לזרעך אתננה. ושלחתי לפניך מלאך וגירשתי את הכנעני האמורי והחיטי והפריזי והחיבי והיבוסי אל ארץ זבת חלב ודבש. הוא פעמיים מבטיח את זה, הוא פעמיים נותן נבואה מפורשת.
למשה רבנו, שהוא הולך לא רק להכניס אותנו אל ארץ זבת החולה עבודה שלה, גם להשמיד את כל האויבים שלנו. אבל המרגלים בחרו לא לקבל את הנבואה, להתעלם מהנבואה הזאת, ולא רק להתעלם מהנבואה הזאת, עכשיו גם באופן גורף וסוחף, הם לא מאמינים לשום דבר שמשה רבנו אומר. אז הרב אלי מנצו מדגיש, והוא אומר שזאת הסיבה שהחטא שלהם היה כל כך חמור. זה לא רק הוצאתם את דיבת הארץ, אלא ערערתם את המעמד של משה רבנו בעיני העם. זה מאוד חמור. זאת אומרת, ברגע שנסדק האמון של העם, או האנשים שנדעו במשה, בכל מה שקשור לארץ ישראל, אז נפגע האמון גם לגבי כל דבר, כי ברגע שהאמון נפגע, האמון נפגע. אין כבר מה לעשות. הוא נפגע עד כדי דחיית התורה כולה, כאילו לא מאמינים בך כבר, גם לא מאמינים בו, לא מאמינים, גמרנו, אין אמון. אז עכשיו אנחנו מבינים יותר טוב למה הלשון הרע של מרים נתפס בצורה כל כך חמורה. כי לאן זה הוביל? זה הוביל לזה שהסמכות של משה רבנו התעררה כבר שם, ובגלל שהיא התעררה שם, היא יכלה להתערער עוד יותר עם המרגלים. אם לא היה הפתח שהיה אצל מרים, כל זה אולי לא היה קורה. עדיף היה לעצור את זה כבר אז. אז כשמרים דיברה על אח שלה, היא לא התכוונה לחתור תחת הסמכות של משה רבנו, זאת לא הייתה הכוונה שלה. היא לא התכוונה להשמיץ אותו בשום אופן. אבל ההערות שלה סללו את הדרך לשלב הבא. זה היה, מה שאמרתי, האבן הראשונה של הדומינו שנפלה. זה סלל את הדרך לזה שהמרגלים יטילו ספק באמינות של, של, של משה רבנו, גם כמנהיג וגם כנביא. אז השלב הראשון, האבן דומינו הראשונה, הייתה הביקורת העדינה של מרים. השלב השני, האבנים הבאות שהתחילו ליפול טק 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 טק, היו המרגלים. חוסר האמון הכללי של המרגלים במשה. ולצערנו זה לא נעצר פה. קורח מדהיר את ההידרדרות הזאת קדימה, וקורח מנהל מאבק אופוזיציוני ישיר מול משה רבנו. קורח מוביל מרד. זאת אומרת, כרגע הוא פשוט חותר תחת המנהיגות של משה. זה לא חוסר אמון, זה לא האמון נפגע, זה אני חותר תחת המנהיגות שלך, אני הולך להפיל את הממשלה. אני הולך להפיל את הממשלה. כן, אז המרגלים הטילו ספק כאילו רק בנבואה. הם כאילו הטילו ספק רק בנבואה של משה. אבל קורח יוצא מגדרו בשביל להוביל ממש פול בלון מרד. ממש מרד. כן, אז מרים ניסתה לעזור, הייתה לה כוונה טובה, היא לא ניסתה לחתור תחת הסמכות, אבל היא פתחה בתהליך שהוביל לירידה הדרגתית בכבוד שאנשים הרגישו כלפי משה. והסוף של התהליך הזה זה מרד גלוי, פשוט מרד גלוי. אז אנחנו מסתכל על כל הסיפור הזה ולראות איך דבר מוביל לדבר, מוביל לדבר, וגם להבין שגם כשנעשה כבר משהו, כן, שהוא יכול להוביל לדברים יותר חמורים, שליליים חמורים יותר, יש לנו את האפשרות לעצור את הדברים אם אנחנו רק היינו רוצים. אם אנחנו רק נבחר לעצור, להיות חזקים מספיק בשביל להיכנס ולעצור באמצע את הדברים. לפעמים אני מתעצבנת, ויש לי דברים להגיד, ויש לי לשון חריפה, ובעלי לא עומד מול, זה קשה לו לעמוד מול הלשון שלי. אז הוא אומר לי, מה מילן את רוצה לקחת את זה? לאן את רוצה לקחת את זה? אז אני אומר, טוב, נו, בסדר, יאללה, מה, כאילו, יאללה, לא. אין טעם, כאילו. מישהו אבל צריך לעצור את זה, מישהו צריך לעצור את זה, כי אחרת אם אני אגיד והוא יגיד, ואני אגיד והוא יגיד, זה לא נגמר. מישהו צריך לעצור את זה. אז הוא עוצר את זה, מה, מילן את רוצה לקחת את זה? לאן את רוצה לקחת את זה? לאן את רוצה לקחת את זה? טוב, יאללה, בסדר, לא ניקח את זה, נעצור. נעצור פה. אז אנחנו נכנסים ביום חמישי
לשלושת השבועות של בין המצרים. ביום חמישי? כן, חמישי ושישי זה ראש חודש תמוז, יום הנישואים שלנו, א' בתמוז. מזל טוב. 35 שנה. לאן את רוצה לקחת את זה? לאן את רוצה לקחת את זה? אז המרגלים יצאו לטור את הארץ באלף בתמוז, וחזרו אחרי 40 יום, בתשעה באב, הוציאו דיבת הארץ רעה, ומאז אנחנו משלמים על זה. כתוב לנו במסכת תענית, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני קובע לכם בכייה לדורות. ניתן לנו בכייה לדורות. הקדוש ברוך הוא אמר לנו, אתם בוכים סתם דמעות על כלום, על דמיונות, על שטויות, אני אתן לכם סיבה לבכות. אתן לכם סיבה לבכות על אמת. כתוב במדבר, במספר הימים אשר אתם תרתם את הארץ 40 יום, יום לשנה, יום לשנה, תישאו את עוונותיכם 40 שנה, וידעתם את תנועתי, תנועתי באלף, שמה שהניתם אותי, הסרתם אותי, הזזתם אותי. הוא אומר להם, על כל יום שנה, על כל יום שנה. וזה מעניין, כתוב גם בגמרא, במסכת חגיגה, כל העובר עבירה, אפילו יום אחד בשנה, מעלה עליו הכתוב כאילו עבר כל השנה כולה. עד כדי כך. שיום אחד של עבירה נחשב לו כאילו שנה שלמה. דרך אגב, הפוך זה יותר טוב. כי מצווה זה חמת פליחה פי 500. זה לא חשב כל הגרירה הזאת של הדומינו הופכת למצווה גוררת מצווה. גוררת מצווה, וזה פי 500, לא שנה. אז אנחנו מבינים עכשיו למה מרגלים, כולנו נענשנו בעוד 40 שנה במדבר, שנה על כל יום. אז אנחנו נוהגים גם בקיץ ללמוד פרקי אבות, אז אנחנו נסיים עם משהו מפרקי אבות. דרך אגב, רציתי להגיד על התקופה הזאת של שלושת השבועות, למה אנחנו בכלל נכנסים לתקופה הזאת של שלושת השבועות, מה המשמעות של התקופה הזאת של שלושת השבועות האלה. בין המיצרים זה, אם אני לא טועה, בין י"ז לתמוז לתשעה באב. ולמה בכלל צמים בי"ז בתמוז ולא בתשעה באב? בתי המקדש נחרבו בתשעה באב, לא בי"ז, שניהם בתשעה באב. לא, אני אומרת צמים גם וגם. כן, אבל למה בי"ז בתמוז? זה עוד הפעם קשור לאותו אפקט דומינו. כי בי"ז בתמוז נשברה החומה. אם לא הייתה נשברת החומה, לא היו מגיעים. אז אנחנו צמים ומתאבלים על האבן הראשונה שנפלה. על הסיבה. על האבן הראשונה שנפלה, על מה שהניע את כל התהליך, על מה שהזיז את כל הגלגלים. אם זה לא היה קורה, זה לא היה קורה. אז על זה אנחנו בוכים. אז רבי אלעזר הכפר אומר, אבות ד' כ"א, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. שלוש מידות רעות. שלוש מידות קשות שיש לנו, שאם האדם עושה בהם שימוש רע, עוד פעם, כי המידה, הקנאה, התאווה והכבוד. אוקיי. בוא נגיד ככה. אחד הדברים היפים בשפה העברית זה שלא קוראים לזה תכונה, אלא מידה. ולמה זה יפה מידה ולא תכונה? כי מידה היא לא בהכרח טובה או רעה, תלוי מה עושים איתה. זאת אומרת, תלוי בכמות. באיזה מידה משתמשים בה ולאיזה עניין. אז קנאה היא לא בהכרח רעה, כי יש קנאת סופרים. לא, גם יש קנאת סופרים שהיא קנאה טובה. תאווה היא גם כן לא בהכרח רעה, תלוי למה מתאווים. כי מי שמתאווה לשבת ללמוד כל היום תורה, יש לו תאווה טובה, זה לא תאווה רעה. כבוד גם כן, זה לא דבר רק לכשעצמו, כי אם אתה, יש לך כבוד ויראה לקדוש ברוך הוא, אז אתה במקום טוב עם המידה הזאת. אז זה לא המידה עצמה, זה לא התכונה עצמה, אלא השימוש שעושים בתכונה. אז בן אדם שעושה במידות האלה שימוש רע, מדרדר את עצמו למקום שקשה אחר כך לצאת ממנו. מכניס את עצמו לאיזשהו בור, מכניס את עצמו למקום שבו הוא מאבד את עצמו, ובזה הוא בעצמו מוציא את עצמו מן העולם. הקנאה ראשונה,
למה הקנאה מוזכרת ראשונה? כי היא מגיעה מהנפש. ואם זה מתקלקל, מאוד קשה לתקן את המקום הזה. התאווה מגיעה מהגוף. והכבוד מגיע מהשכל. הראש אומר לי לעומת הלב. כן. אז נפש? דיברנו על זה. כן, דיברנו על זה. ושכל ראש. הקנאה בעצם, כשאנחנו משתמשים בה לרעה, אנחנו מקטינים מישהו אחר. ובזה שאנחנו מקטינים מישהו אחר, אנחנו מרעילים את הנשמה שלנו, את הנפש שלנו. אנחנו, הוא לא שווה, כמו שעשתה אשתו של קורח. הוא עושה אחר, הוא לא, לא טוב. אז בדיוק כמו שחשיבה חיובית משנה לנו את התודעה, משנה לנו את התחושה, משנה את המחשבה, משנה את התחושה, גם חשיבה שלילית עושה את זה. אותו דבר, זה עובד לשני הכיוונים. הבעיה היא רק שלהרוס הרבה יותר קל מאשר לבנות ולתקן. אז בשורה התחתונה אנחנו רואים מהסיפור של קורח שחוסר סביעות רצון זה מחלה והיא מדבקת וקשה מאוד להחליף ממנה מהמחלה הזאת. כי זה יוצר רעב שאי אפשר להסביע אותו, אין שום דרך להסביע את הרעב הזה, אי אפשר למלא אותו. התרופה היחידה שבן אדם יכול למצוא למחלה הזאת, לחוסר הסביעות הרצון, זה להיות שמח בחלקו. כי אין דרך אחרת לתקן את זה. הדרך היחידה זה פשוט ללכת לקצה השני. אני אגיד, אם בן אדם ממשיך להיות במקום שבו הוא אין לו סביעות רצון, אז הוא לעולם לא יהיה שבע. הוא כל הזמן חסר, כל הזמן לא שבע. אבל להיות שמח בחלקך, להיות שמחה בחלקך, זה לעשות שלום עם עצמך. איכשהו לעשות שלום עם עצמך. לשפוט את עצמך לקו זכות. את עצמך. את עצמך, את עצמך. לפעמים יותר קל, במיוחד אצל נשים, לשפוט אחרים לקו זכות ולא את עצמן. אז אני מציעה להתחיל לעשות שלום קודם עם עצמך. לשפוט את עצמך לקו זכות ולשפר לעצמך את העיניים הפנימיות, עם העיניים האלה אחר כך אפשר להביט על העולם וקל הרבה יותר לעשות שלום בחוץ ולשפוט אנשים אחרים לקו זכות. לא להיות קורח. לא להיות קורח. אז זהו, בזה אנחנו סיימנו מהיום. כן, ויש לנו שיר. אני תמיד מסיימת בשיר. והשיר שאני בחרתי היום...